וואה. טוב, האמת היא שאני נמנע, קודם כל כשהייתי שם בארצות הברית שבוע שעבר, לפני שבועיים, אז הבן שלי מספר לי על הסרט שהייתה הקרנת בכורה על רבי דוד בוזגלו. הגיע הזמן באמת, לא יודע איך קוראים לסרט, רבי דוד בוזגלו אני חושב. אני חושב, כן. איך? שיר ידידות, נכון, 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 שיר ידידות. יש לי גם שם חלק, אני מדבר על רבי דוד בוזגלו, ועדיין לא ראיתי את זה, אבל אמרו שזה היה טוב, כי זה היה נכון. כל מה שאמרתי עליו, ואני בדרך כלל, בקטעים האלה של סרטים, באו לעשות סרטים על חיים שלי, אמרתי להם, זה רק אחרי גיל 80, תעזבו אותי עכשיו. אבל בשביל רבי דוד בוזגלו כן עשיתי את זה, כי בשבילי זכיתי פשוט לחיות בצילו. לחיות איתו, אהבתי אותו אהבת נפש, כי היה בו הרבה מה לאהוב. אם זה דקדוק, אם זה עברית, אם זה שירה ערבית, ואם זה פיוט, ואם זה יהודי סגי נאור, שמלא חוכמה, מלא... הייתה לי הופעה גדולה מאוד בפז, במרוקו. היו שם איזה 90 נגנים, לא פחות ולא יותר, ויהודי אחד, וכולם ערבים. ואחד מהם היה מאוד מאוד מכובד, עשיר. אמרו לי, יש לו קח את פז, תחלק אותה לארבע, הרבע זה שלו, כל האדמות. אז שאלו אותו, מה אתה אומר על אל-חזן, קוראים לי אל-חזן. מה אתם אומרים על אל-חזן חיים? אמר לו, תגיד לי, פעם ראית אותי קם אומר שלום למישהו? אמרו לו, אמרתי לו, הוא כן אמרתי לו שלום, אפילו שהוא צעיר ממני, כי אני רואה בו את אל-חזן דוויד, את רבי דוד בוזגלו, אם זה בגלל הקצב, אם זה בגלל העבודה, אם זה בגלל הפיוט וכו' וכו'. אז ככה שגם אצל הערבים, גם אצל הערבים הוא היה מאוד מאוד מוכר. ומה שסיפרתי לכם עכשיו על איך הוא מחבר את העברית, זה גאונות מיוחדת, את העברית ואת הערבית, שזה ישמע אותו דבר. אז הייתי אצל אחות המלך שמתה לפני 3-4 שנים, ומאוד מאוד כיבדה אותי עד כדי כך שאמרו לי, אף פעם לא ראינו אותה יוצאת לאוטו בחוץ ומכבדת אותך וכו' וכו', מה עשית לשריפה לקדושה שלנו? אמרתי לה, זה רק הקדוש ברוך הוא עושה, לא אני, מבין? ואז היא דחקה בי לשיר איזה שיר שאני פשוט שכחתי את המילים. ايلي حياني ايلي حياني وشباب محاني وشباب محاني يونوف عياني אבל את המילים שכחתי, ואי אפשר לשמה סתם לברבר, כן? זה לא עושים. צריך לשיר. במיוחד שהביאה במיוחד את הזמר עצמו, כי שאלה אותי, חיים, יש לך בקשה? אמרתי לה, כן, אני מגיל צעיר מאוד שומע את הזמר פויטח. שר איילי וחייני, אף פעם לא ראיתי אותו. אמרה, עוד שעה הוא יבוא. הוא בא כולו. הוא בא כולו, ממש עם העוד. איילי חייני, באיזה קול בס כזה. אז דוחקת בי, זאת אומרת, הנה, הבאתי לך את הזמר, קום, תעזור לו. אמרתי לה, לא, שכחתי את המילים. אין דבר כזה, תעלה. עליתי, שרתי את כל השיר של רבי דוד בוזגלו, צור שהחייני, צור שהחייני. יש לי עדיין את ההקלטה, כשירדתי, כמעט נשקע אותי. בראבו, אתה רואה שנזכרת במילים. באמת. יש לי עדיין את הקלטת ככה, בראבו, בראבו, מה זה מה בראבו? צור שהחייני. אמסבן שופו, שופו בעייני. אלנא יסופוך לבת עמי. טליה ערפו דורשי שלומי. ממש, ממש כאילו שאתה שומע את ה... במיוחד אם אתה עושה את העברית קצת ערבית, גמרנו, נבין? מה אני אגיד לכם, רבי דוד בוזגלו, כן, כן, לא, באמת, באמת, לא, לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. רבי דוד בוזגלו, אז בשבילי בכלל, הוא, ברוך השם שאני ממשיך את דרכו, ככה אמרו וככה אומרים, וזה נכון. כן, לומר, מתוך מאות הפיוטים שכתב, מאות הפיוטים שכתב, איזה פיוט הוא הכי הכי בשבילך? אז כמו שאתה שואל, יש לך 11 ילדים, איזה מהם אתה אוהב יותר? סתם, בגלל שהוא יותר קטן, בגלל שהשני יותר חכם, אין דבר כזה.
למי שיש חום, לא יסתר, שמשמור כולם, סבא לעשלים. נכון? אין דבר כזה. אבל כשאני רואה את משהו, כשאני רואה משהו כתב ביג מידות, בהופעה אחרת, ואז השם מדבר על זה, אלי למעזבת, אני שוכן בה, זה משהו מדהים. אפשר לתת שיעור של שעה וחצי על שני קטעים שלו. אבל כאן, כשהוא עלה לארץ, הוא מחבר פיוט ענק של שבעה קטעים, שדו שיח בינו לבין ארץ הקודש. אך בך מולדתי, עמדתי, חייתה נפשי בגללך. מבית כלאים ונחיים קורא לדרור בנמלך. מדור לשכני כרצוני ניתן לי תחת צילך. מושב תוך רבצי זו ארצי על אף לא חצי ועולצי. אשליך נעלי והגרים סירחצי. זר לא יתמא גבולך כל אומת שבכן ילך. כי מלך על כל גואלך מקו גוזלך הוא יצילך וכיסא כבוד ינחילך. בארץ ישראל עונה פעולך בני הראני אהבת בנים לאימם. להם לא יקר כל יקר הפך לילה אור יומם. ובעת הורתם לקראתם יערב להם פת לחמם. קום שוט בערים וכפרים ימים ונהרים מישורים עם הרים מזרח ומערב ותצפין ותדרים. כאן שפכו בניי את דמם וכאן קנו את עולמם. להם ולחול מחלומם בין עמם אשר עמם דורשי טובתם ושלומם. ועוד, אלה רק שני קטעים. Yeah.